ועתה אני שמח לארח באולפן את המנצח על מוזיקה קלאסית ניר ברנד. הוא חוזר אלינו לאחר כמה ביקורים במדינות רחוקות, במקומות נידחים, שם הוא קידם את נפלאות המוזיקה הקלאסית בקרב המקומיים. ערב טוב לך, ניר. ערב טוב, יעקב. שמע, זה נראית שליחות קצת מוזרה, תסלח לי. שמע, זה התחיל לפני 5 שנים, כשבאנו רעייתי ואני עם הרעיון הזה של לנחות עם הליקופטר בלב הג'ונגל ונלגן שם מוזיקה קלאסית. אז זה היה חלום רחוק. כשבאנו עם זה למשרד החוץ, לאגף קשתום, קשרי תרבות ומדע, שמנהל אותו כיום רפי גמזו, הם אמרו, קדימה, הספקנו להיות בניגריה. קדימה מה? קדימה, עלו על המטוס, ככה הם אמרו. והיינו בקמרון ובניגריה, בקונגו אפשרת עוד לא היינו, אבל בפרו. שבנו ממש עתה. והנסיעה שמיד נראה היא מהנסיעות האלה. א' היא מאוד מאוד קרובה לטיטיקקה, וגם הגברת הזו היא פרואנית, אז הכל מתחבר. אני מבין שזה לא סתם. ואנחנו מיד עכשיו נראה את המסע שלך לפרו. זו עיר בשם איקיטוס, עיר בשם איקיטוס, העיר הכי גדולה בעולם, שאין אליה כביש גישה. מגיעים אליה או בשייט או בטיסה. ו500,000 איש גרים שם. קחו בחשבון שמה שאתם רואים זה חום של כמעט 50 מעלות. לאן אתם נוסעים, ניר? אנחנו נוסעים מהעיר איקיטוס 2 שעות אל גדות האמזונס. אל קהילה ספציפית, אליה שלח אותנו ארגון מינגה שמעצים נשים, לומד אותן לדרוש את זכויותיהן, ושם שלחו אותנו לתת קונצרט. ואתם נוסעים לשם עם הפרטיטורות של בטהובן וברהמס? עם כל מה שצריך. וכאן יורדים רמקולים איתנו, ופסנתר חשמלי יורד איתנו, הנה כל הצוות. זו הסירה על האמזונס. מימין אפשר לראות את אמירה שהיא בת השבט שם, ואחר אנחנו מגיעים כאן ממש לשבט עצמו. הנה השלט שמודיע לקהילה, אנשים האלה לא הייתה להם שום בעיה. לקחת שום רמקולים כבדים, להיכנס וללכת. הנה נראה כיצד מקבלים אותך. שימו לב, זה מרגש מאוד, זה מרגש. ילדים בפרו. זה אתה, נכון? זה אני, אלה הילדים. צריך לקחת בחשבון, בטהובן חי בין 1780 ל-1827, הוא היה חרש. פעם ניצחת עם טישרט לפני קהל? זה עוד לא היה, אבל גם פעם לא ניצחתי בחום של 50 מעלות, ולחות של 200%. צריך לראות איך הילדים האלה מתחברים תוך שניות. ממש כך. למוזיקה הזאת, שהיא אוניברסלית. בוא נשמע עוד קצת מהצלילים של בטהובן בג'ונגלים של פרו. כן. ממש חמודים. זה ילדים שבחיים לא שמעו צליל של פסנתר אפילו. מה זה נותן להם, ניר, לפי אני חושב שבמהלך הולך וחוזר על עצמו, אפשר למנוע את הכתבות על השרת, אפשר למנוע נשים שמותקפות על רקע מיני, מפני שהן יודעות לעמוד על זכויותיהן, אפשר למנוע מהבעלים שלהן להיות אלימים, מפני שהן מכירים בערכה של תרבות, ואם מתייחסים אליהם, ואם מביאים אליהם מהיופי הזה של מדינת ישראל, יש להציע. בוא נראה עוד קצת מהחוויה שלך שם. זה מעצים את איכות החיים שלהם. Wolfgang Amadeus Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart. Gracias. Mozart was one day he was sitting in school. Mozart estaba un día sentado en su colegio. And suddenly he saw y de repente vio a very beautiful girl a una hermosa pequeña niña with a red dress. Con un vestido rojo. ממוצרט עברתם לברהמס. ממוצרט לברהמס דרך בטהובן. תחשוב שהמלחינים האלה, שאתה מכיר אותם, מוצרט ובטהובן וברהמס והאירופאים האלה, יודעים ששרים את המוזיקה שלהם בלב האמזונס. אז זה דבר אחד, ואני חושב שהעצמה שזה נותן לילדים האלה, אתה יודע, אני עוסק בפעילות הזו גם מוחית בבתי הספר בקלאסיקית, וגם בגלי צהל, בישרא קלאסי, ובהופעות יחיד, הקונצרט של החיים, ובכל המקומות. בכל אופן, מהי החוויה הדומיננטית שאתה נושא עמך לאחר שהיית בהרבה מדינות? איפה היית? בפרו, בקמרון? בניגריה, קמרון, קניה, אנגולה, מומביי, הודו, בורמה הייתה הנסיעה הראשונה,
וכבר מתכננות נסיעות אחרות בצנרת. החוויה היא להגיע אל מקום ולתת את מיטבך ולקבל מהם את מיטבם, את האותנטיות שלהם, את הנשמה שלהם. פרו, יצאנו אוהבים לגמרי מפרו. אולי כדאי שגם נביא את המוזיקה של פרו, שהיא נפלאה. היא פנטסטית. המוזיקה של האנדים היא ממש יוצאת מן הכלל. שנביא את זה אלינו. אני מסכים, אבל אם אני נוסע ונגן להם בטהובן ומוצרט, וגם איך שיר נולד של יוני רכטר, או את ירושלים של זהב שלנו, ביחד מחברים, אנחנו עולם קטן. וכמו שבטהובן אמר, כל בני האדם אחים, נכון? למילים של שילר. אז הנה, הכל מתחבר לנו, ונסיעות כאלה אני מקווה שתהיינה עוד וכמה שיותר. ניר, אני מאוד מאוד מודה לך. תודה, יעקב. תרשה לי לאחל לך הצלחה. תודה רבה. בהמשך מסעותיך. תודה רבה לך, כל טוב.